ואחד מהם מעריך, מעריך תרחה. יש לו פתקים, שמע קוננו, או בלוקאי נוצור, הוא קורא את כל הפתקים. יש גם כן עכשיו דבר חדש, שהשם קוראים את התהילים, בלוקאי נוצור, לפני גאולה רצור, קוראים את כל התהילים קוראים. עומדים שם עוד איזה שעתיים עומדים, שיחשבו שהם צדיקים, שהם אומרים תפילה שלוש שעות עושים. לא צריך את הריקאיו לעשות. אפרת שהם עשרה, עשרה בדיוק, צריך לסיים את התפילה מהר, כדי שלא לעכב את הציבור, תורח ציבור. אבל יש אחד כזה שהוא מעריך הרבה, מעריך רבע שעה, 20 דקות. אמרתי כמה פעמים, צריך להסתכל על גדולי הדור, מה עשו גדולי הדור, לעשות כמותם. איך מרן, זכר צדיק לברכה, מפלל, איך הרב אלישיב, איך הרב אייבך מפעלים, אני הכרנו אותם. 6 דקות, 7 דקות, זהו, מה למדת? לא יותר מדי להעריך. אם יש מקרה שאחד מעריך, והציבור ממהרים, מראים לכולל, מראים לעבודה, כל מיני אפשרויות. יכולים, יש אישה שכבר גרבו את התפילה, יכולים להחיל את החזרה. שהרי מרן כתב, קרוב להיות בחוטה לבטלה, לא ממש, ויש שם 10. בכל 10, שכינה שהיה. לגבי חזרה, אי אפשר לצרף 10 אחד שמחלל שבת בפרסיה. לגבי קריאת ספר תורה, שזה רק 10, עם ברכות, אי אפשר לצרף אחד שמחלל שבת בפרסיה.